הכנסת חוגגת יום הולדת, ובמקום להתכנס ולציין הישגים, הוחלט השנה לפתוח את השערים לטובת הציבור. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. מבקרים בהם תלמידי גן, בתי ספר יסודיים ותיכון, חניכים בבית הספר לשוטרים, קשישים וסתם חובבי פוליטיקה, ניצלו את יום החג הזה לשמוע את חברי הכנסת. זה ענף שאני עוסק בו שנים. החברים שהבאתי איתי הם גם נכי צה"ל, שאנחנו עושים גם מרתונים יחד, עוקף כנרת ומסעות ארוכים גם בארץ גם בחו"ל. וזה היה נכון לחשוף את הפעילות הזו גם לחברי הכנסת, גם לתלמידי בתי הספר, ומה יותר מאשר המלחמה היומיומית שלנו של שילוב אנשים עם מוגבלויות בחברה, וזה בדיוק עוד הוכחה שאפשר לעשות הכל. קהילה הגאה, אזרחים ואזרחיות כמו כל אזרחים אחרים, זכאים לזכויות שוות. במה הזכויות שלנו נפגעות? למשל בנישואים, למשל בהקמת משפחה. בניסיון לחבר את הכנסת אל העם, היום כמעט הכל היה מותר. אפשר היה להסתובב ברחבי המשכן ללא כל מגבלה. חברי הכנסת התבקשו לתרום לקהל השומעים מהידע האישי שלהם. היו מי שהשתתפו בסדנאות אומן, אחרים הנחו עימותים של תלמידים בסגנון הייד פארק. לכל דובב בסבב הראשון יש 5 דקות. המטרה שלהם לשכנע אתכם באמצעות טיעונים הגיוניים ומבוססי עובדות. וגם עימותים בין חברי כנסת התנהלו כאן היום. אם לא במגרון, היישוב הבא זה שכונת האולפנה בבית אל, זה בתים 3 קומות עם 10 משפחות, ואחרי שכונת האולפנה גבעת אסף, ואחרי זה המונה, ואחרי זה 9,000 בתים ביישובים הכי מבוססים שיש לנו. רבותיי, ההכרעה תהיה בקלפי, לא בבית המשפט. לא יכול להיות שאנחנו באים, אומרים החוק הבינלאומי לא נכון, החלטת מועצת הביטחון, החלטת האום לא נכונה, אפילו החלטה של בית המשפט הגבוה לצדק לא מקובלת עלינו. מי שיושבים בית המשפט הגבוה לצדק זה לא אבו מאזן. באו ואמרו, החרדים מדירים נשים. אצלנו אישה, על פי ההלכה, אוהבה יותר מגופו ומכבדה כגופו, בניגוד לציבורים אחרים שהאישה שם היא מכשיר מסוג שונה. הנהגה הישראלית מתחילה מהבית הזה. לצערי הרב יש מפלגות שבאופן שיטתי לא מאפשרות לנשים לבוא במקומותיהן. ולא רק הקהל הבוגר קיבל מענה לשאלותיו, חברי הכנסת שוחחו היום גם עם תלמידי הגן. אתם יודעים למה אתם באים בכנסת היום? אתם יודעים למה? כי יש יום הולדת לכנסת. נכון. שמלה של הכנסת. מה את רוצה? שמלה של הכנסת. איפה האימא של הכנסת? מה זה האימא של הכנסת? אנחנו רק אבא, יש לנו רק יושב ראש לכנסת, אין לנו אימא. משפחה חד הורית. תהפוך את הדרקון הזה לחתול הקטן. מה היה הפתרון של הילד? תשומת לב. מה זה אומר תשומת לב? כל יום קוראים עיתון, אבל אם אתם תסתכלו בעיתון, בבקשה, נעל, יפה, צבעונית, גם אפשר לגזור. גם אפשר להדביק, נכון? ולא צריך לזרוק. כן, כן, גם ערוץ הכנסת הפך היום למוקד עלייה לרגל. לכן לכל פנס יש מספר, וככה התאורן יודע איך לשלוט על הפנסים. על התקרה. איי, איי, איי. מה נראה לך שאתה עושה? אולי אתה רוצה שאני אמלא לך ג'קוזי גם? חי טוב אתה, תאמין לי. בטח את הגמל אתה שותף עם צינור. לקחתם יום חופש ובאתם פשוט? אני פנסיונר כל הזמן בחופש. יש המון אנשים שמספרים סיפורים ו... כל מיני דברים. ביקור, כאילו, ביקור לכנסת, זאת פעם ראשונה. זה יפתח לכם את החשק לבוא שוב? כן, בטח. היות וראינו את הפרסום של הכנסת שבט"ו בשבט חג והכנסת תהיה פתוחה, לקחנו את הנכדות, כדאי שיראו את הכנסת פעם אחת ככה מבפנים, והגענו. אנחנו מבקשים, לפני שאנחנו מצביעים, הרוב המוחלט בפורום זה שבו אנחנו
קיימנו שיעור באזרחות, רוב החברים הצביעו נגד חוק טל. שמענו שיש בית פתוח, יום הולדת 63 לכנסת. חשבנו שיהיה לנו כיף קצת לראות, קצת לשמוע. לראות איך חוגגים בכנסת, יום הולדת 63, מתחילה להזדקן. אז ככה זה בחגיגות הכנסת, בית הנבחרים הופך קרוב יותר להיות בית הבוחרים. אחת, שתיים, ושלוש. מזל טוב!